מחפש יציבות בחיים, שואף להצלחה, התורה הקדושה שלנו תלמד אותך איך לעשות את זה. עוד מבראשית, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. סופי הדבות של שלושת המילים הראשונות, אמת. בורא העולם הוא אמיתי, הוא בורא הכל באמת, חותמו אמת, הכל זה אמת. אם כך, למה התורה התחילה באות ב' ולא באות א'? הרי אם זה אמת, תתחיל באות הראשונה. הרבה ביאורים נאמרו בדבר הזה, אך אחד מהביאורים המופלאים ביותר אמר מאחד מגדולי גדולי האדמו"רים שהעידו עליו שאמר את הדברים ברוח הקודש. הוא אומר, באלף בית יש 22 אותיות. 22 אותיות לא מתחלק בשבע, אבל 21 כן. זאת אומרת שכל יום נברא בשלוש אותיות והיום השביעי לארבע. אם היום הראשון נברא בשלוש אותיות והתחלנו בבית, איזה אותיות הוא ברא עם את היום הראשון? בית, ג' וד'. בית זה 2, ג' זה 3, ד' 4, 2, 3, 4, יוצאת הספרה 9. 9 זה בדיוק המילה אמת. א', מ', ת', בגימטריה קטנה, זה 9. מ' זה 4, ת' זה 4, א' זה 1, 9. אז היום הראשון נברא באמת, בוא נלך לשני. ה' ו' ז', ה' זה 5, ו' זה 6, יחד זה 11, ז' זה 7, 11 ועוד 7 זה 18, 8 ועוד 1, 9. שוב חזרנו לאמת, בדיוק המילה אמת. אותה מילה אמת, ואם תבדוק את כל הימים, השלישי והרביעי, עד הסוף, תגלה שכל יום נברא אמת, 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 אמת. הספרה 9 היא אמת. כל מספר שתכפיל ב9, תחסר, תחבר, תוריד את הכל, יצא 9. 9 כפול 2, 18, 8 ועוד 1, 9. 9 כפול 3, 27, 2 ועוד 7. זה 9. הכל זה אמת. בורא עולם ברא את העולם באמת. אך אם בורא העולם היה מתחיל את הבריאה באות א', מה היה יוצא לנו? היום הראשון היה נברא באותיות א', ב', ג'. א' זה 1, ב' זה 2, ג' זה 3, 3, 2, 1 יוצא 6. קח את 9, תהפוך אותו. מה יוצא? 6 זה בדיוק המילה שקר. נוריד את האפסים. שין במקום 300 זה 3. קוף זה 1, רש זה 2, 3, 2, 1, 6, בדיוק שקר, א', ב', ג', תחבר, שקר, ד', ה', ו', ד' זה 4, ה' זה 5, זה 9, ו' זה 6, 15, 5 ועוד 1, 6, שקר, תמשיך את כל הימים, יצא שקר, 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 שקר. בורא העולם רצה לברוא את העולם, באמת המוחלטת. אם תלך עם האמת רק תצליח, אני אספר לכם סיפור מדהים. שימחיש לנו את זה קרוב אלינו טוב טוב. מספרים שהיה איזה מלך אחד גדול, והמלך הזה היה עשיר, היה גדול, היה מסודר, אבל לא זכה לילדים. הגמרא ברשת הענית אומרת, שלוש מפתחות לא מסר הקדוש ברוך הוא בידי שליח, זה בידיים שלו בלבד. אחד המפתחות זה מפתח של חיה, של יולדת, שנאמר וישמע השם ויפתח את רחמה. יכול להיות לך כסף, יכול להיות לך קשרים, יכולים לבוא לך רופאים. אבל ילדים זה בידיים שלו בלבד, למלך לא היה ילדים. והוא ניסה וביקש לא הלך. אחרי שנים רבות, המלך מחליט לאמץ בן. חייבים שמישהו ימשיך את הממלכה, חייבים שיהיה דבר שימשיך קדימה משהו לעשות. הוציא כרוז, הנתונים, ילד שאין לו אב. אני לא רוצה שיתחילו לבוא ילדים שיש להם הורים, אני רוצה ילד שהוא יתום מאביו. מגיעים המוני המוני ילדים. המלך מסתכל, בוחן את כולם, אבל המבחן האחרון הוא אומר, כולכם טובים, כולכם מוכשרים, אני מביא לכם זרעים. כל ילד יקבל קומץ של זרעים, יטפל בהם. צמח, כי האדם עץ השדה. אם תדע לטפל בתור ילד בצמח, תוכל לנהל לעתיד לבוא את כל הממלכה. כל ילד מקבל זרעים, הולך הביתה. היה שם ילד אחד קטן, מוישלה, מגיע הביתה לאמא שלו. אביו נפטר כבר לפני שנים רבות, אומר לה, אמא, אני רוצה להיות הבן של המלך. תראי, קיבלתי זרעים, מה אני אעשה? אומרת לו, בן, תשתול אותם. לוקח עציץ, שם אדמה, שותל בפנים. אבל שום דבר לא גדל. אבל בן, אולי תשקיע אותם, הוא משקיע, אבל לא יותר מדי. הצפת את כל הזרעים. טוב, אבל תראה, זה לא יצמח גם אם תשים את זה בבן, מתחת למיטה. אתה צריך קצת שמש, פוטוסינתזה, משהו שישפיע. והוא מדשן ושם ומחליף את החול, אדמת חמרה, ומחליף את המים ושם. אבל משהו לא עושה. לא צומח לו שום דבר. והילד הזה מנסה ומנסה שנגמרה מכסת הימים וצריך לשוב בחזרה אל המלך. הבן לא רוצה ללכת. אומר לאמו, אמא, מה אני אלך עם הציץ ריק? כולם יבוא עם הפרחים היפים, עם הפרחים המהודרים ואני עם חול? בן שלי, אתה השתדלת. ההשתדלות שלך, הרצון שלך, הלב שלך ישפיע יותר מהכל. בוא נלך. היא לוקחת את בנה והם הולכים שם לחצר המלכות. מגיעים לארמון, רואים אלפי ילדים, כולם עם פרחים מופלאים. איך
אחד עם אטום, אחד עם סגול, אחד עם צהוב, איזה פרחים יפים, איזו ריחות, אלו ריחות נפלאים, איזו צבעים מדהימים, איזה פרחים. כל הילדים עובדים, והילד שלנו מתבייש. מוישה הקטן עומד בסוף התור, הוא לא רוצה שיראו אותו, הוא מתחבא מאחורי כולם. והמלך עם הפמליה המלכותית עובר, בוחן את הצמחים, ממשמש, רואה כמה הם טובים, כמה הם ירוקים, כמה הם יפים, איזה צבעים, מריח. אבל הוא עובר אחד אחד. פתאום הוא רואה ילד אחד מתחבא בסוף. היי, אתה שם, תגיע אליי. זה מוישה, הוא לא רוצה לבוא. ילד, איפה הצמח שלך? איפה הפרח? נתתי לך זרעים, לא עשית כלום? מוריד את הראש למטה, מרים אליו, והציץ ריק, ומתחיל לבכות. אדוני המלך, אני זרעתי, אני שמתי, אני השקעתי, אני זיבלתי, אני נשנתי, אני השקעתי. הוצאתי, אמא אמרה, לא טוב בחדר, שמתי בחוץ. אבל לא צמח כלום, אדוני המלך, תסלח לי, אני השתדלתי. אתה לא מתבייש? לא השקעת, באמת שהשקעתי מכל הלב. אמא תגיד לך, כל יום ויום הלכתי לבדוק, אבל לא צמח כלום, אדוני המלך, תסלח לי, והילד בוכה. הסתכל עליו, המלך מחייך, אומר לו, אתה יודע מה? אתה, ורק אתה, יהיה הבן שלי. כל הילדים מיד כועסים, מה? כי הוא בכה, גם אנחנו נבכה, מה קרה? למה בחרתם רק אותו? אני אגיד לכם למה, אומר המלך. בגלל שכולכם שקרנים. הזרעים שנתתי לכם מלכתחילה היו מבושלים. וזרעים מבושלים לעולם לא מצליחים שום דבר. אז מה עשיתם? זרקתם את הזרעים, לקחתם זרעים אחרים. הילד הזה הוא ילד היחיד שיש לו את מידת האמת. עם מידת האמת הוא יכול להגיע רחוק. זו מידה שראויה למלכות. זו מידה גדולה, זו מידה אמיתית. בא ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. בראשית ברא אלוהים. את השמיים ואת הארץ. אם נדבק באמת, תמיד, בכל האופנים, בכל המצבים, אז נצליח, נהיה יציבים. יגשים השם ישאלות ליבנו לטובה. נצליח בבית, במשפחה, בעסקים עם כולם. נזכה בעזרת השם, לגאולה האמיתית והשלמה באמת. אמן ואמן.